אז מה חברים? כאן אורי. מה קורה חברים? כאן יראי. והיום אנחנו בעוד סרטון חדש, חלק שכן שמשחקים יוראי. ובואו נתחיל. למה? רגע חברים, והמשכנו. תאמינו לי, לא נראה לי שהוא יהיה. כבר מתת. שמתי לב עד מטומטם. וחברים, מצטער שבסרטון הקודם לא שמו את יוראי. לא שמו אותי? כן, כי הייתי חלש מדי. מה, הייתי כמו... תאמן. what the fuck? מת. גם אני מת. טוב חברים, נחזור אליכם עוד שנייה. חברים, איזה מותח. איזה 9. ואני מנצח את זה, טוב חברים, כן, נפס לקטנה. כולל חברים. אצלנו במשחק הקודם יורי מת 5 פעמים. כן. אנחנו נקציר לכם סויה ב-50%. חברים הוא 50%. פחות. וואי, אנחנו מטורפים. אני מת. לא נורא. אתה מת למות ואני מת לבן אדם. נגיד. פתאום אתה גם מת. חברים, נחזור לכם שניצחנו. טוב חברים, אנחנו ניצחנו. ונחזור לכם שנלחים במשחק. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים עוד אחד. כן. שניצחנו עכשיו, ועכשיו נראה לכם את כל המשחק. עכשיו נראה לכם את כל המשחק. יוראי ילך לעשות ביפי. יוראי ילך לעשות פיפי. איזה סוג של חברים. זה שם מפלה, זה מה שזה הכי הרבה. חברים, אנחנו עושים תרצון הגרלה. יוראי יהיה מנהל תגובות. זה אומר ש... איך אני יכול לנצח? גם אתה יכול לנצח. אז אם מישהו נכנס למועדון, לא, מי שנכנס למועדון יש סיכוי שהוא יזכה בהגרלה. אז ככה, מי שיהיה הכי הרבה גביעים במועדון יזכה, ויוראי גם יכול להיכנס. לא, אבל זה אחרי המגאפיק, כן? אולי אחרי המגאפיק זה... אוקיי, אז חברים, בואו נראה מי ייכנס ומי יעקוף את יוראי. כן, בהצלחה לכולם. בהצלחה גם לך. כן. ואם מישהו מסיים את המגאפיג, הם לא משנה, כאילו, אם מישהו הכי הרבה ניצחונות, והוא מצדי הכי קצת גביעים,
הוא גם זוכה. כאילו הוא גם מקבל גיפט, משהו. הם- קודם גם במועדון, תגידו לנו את השמות שלכם כדי שנדע אם לתת גיפט, כאילו, שנדע. אוקיי, אז ככה. וגם אני, אם יהיה לי מספיק ויבקס, אולי גם אני אשחק עם מישהו, כאילו אני מצטער. חברים, אנחנו רוצים לכם. אז תגידו לנו אם אתם רוצים להיכנס למועדון. ואני גם אגיד לכם את השם של יוראי ושלי, אז תיכנסו אלינו. כן, וכל מי שייכנס יהיה סגן נשיא, אם אמרנו את זה כבר. הם חברים, אוקיי? שאתם שולחים את הבקשה, תגידו שמתי את הקוד ל-KKA. אם אתם לא כותבים את זה, אתה לא תוכל, אם מישהו ינצח או כל האחרים שלא ישתמשו בזה, נוציא אותם מהמועדון, ואם מישהו ינצח והוא לא ישתמש, אז הוא יהיה איש אחר. אז שאני אנצח. טוב חברים, זה הזמן היום. אז יאללה ביי.